אתם זוכרים איך היה לפני? שימו לב לברק. מאמן מה? נכון? נכון שיש הבדל. אתה ראית את ההבדל בצבע לפני כן. זה עולם אחר. מרוצה. ואיך אני עובד עם כל הלב, נכון? כל הלב. באמת, לא סיגריות, לא שטויות, לא מנוחות, עובד. אין מיני. נכון? רציני. בכנות, לא בגלל המצלמה. תראה איזה יופי. באמת רואים את המטבח. עכשיו אני רואה את הארונות שלך. זו. ההוא אתה שם אותו פה, נכון? בסדר, עוד יום יומיים. כן. שים מגבת, תניח אותו על המגבת. ככל שאתה נותן לו יותר להתייבש, הוא נהיה יותר עמיד, יותר חזק. תן לו התייבשות, תן לו את המנוחה שלו. עכשיו הוא עבר מלחמה. יפה? זה הבודק רבותיי. המנהל קבלן הכי גדול בעולם.